תוכנית שיש שני ראשי מאפיה, שאחד מנסה לחסל את השני, אתה נתקע ביניהם באמצע, וכל אחד שולח אותך לעבוד, כאילו כל אחד רוצה שתעבוד אצלו, בשביל לעזור לו לחסל את השני, ואתה תקוע באמצע בין שניהם. כאילו משתמשים בך, ובעצם מה אתה יכול לעשות? קודם כל תזהה כמה שיותר פעמים את הרצון. אני לא מצליח לזהות עדיין בכל, כאילו, זה 24 שעות מלווה אותך, אני לא מבין איך אתה לא רואה את זה. אני חושב שעשית ככה עם הרגל. למה עשית ככה עם הרגל? עכשיו תגיד לי, כי לא אני נוח ככה. זו תשובה מטופשת. בעצם זה שאלה לך נוח וזה עשית את הרגל, או בעצם זה שאלה לך נוח ולא רצית שלא יהיה לך נוח. ואז התאמצת, נזיז את הרגל שמאלה, כדי שחשבת שיהיה לך יותר נוח. אתה מצליח להבין את זה? בדברים האלה לא. אה? בדברים האלה לא. אבל מה האמת? אם אתה כבר הולך על כל הקופה, לך על כל הקופה, תהיה מודע. בוא ניקח איך רצון למשל. תראה, זה מתחיל, תקשיב, האמת היא. אני לדוגמה שהתחלתי לחפש, התחלתי ברצונות הגדולים. למה אני רוצה ככה וככה? ובסוף קלטתי שזה לא למה אני רוצה ככה, אני כל הזמן רוצה, כל הזמן. לא כל הזמן אני רוצה משהו גדול. כל פעולה אני רוצה, כל פעולה נובעת מרצון. כאילו ראיתי במו עינייך, אני 24 שעות, כאילו ראיתי את החוט, כמו שיש חוטים, אתה מובל חוטים כאילו, כאילו ראיתי את החוטים. רק לא ראיתי מי מזיז את החוטים, אולי אם זה אני, או מישהו אחר. או למה מזיזים את החוטים, או מי מחליט מה אני רוצה? מה אתה מבין? אני מבין ש... מה אני מבין בקשר למה? מה שאני מדבר איתך. אני מבין ש... שכל פעולה שאנחנו עושים, שאני עושה, היא נובעת מרצון של... מרצון, אוקיי? והשאלה היא... מי... כל פעולה שאתה חושב שיש לך בחירה עליה. נגיד, דוגמה, יש לך בתוך האצבעות זורם דם. אתה חווה שאתה מחליט אם אדם יזרום או לא, לא. אבל אם עכשיו אתה נגיד עושה ככה עם הראש, אתה חווה שאתה בוחר, עכשיו אני שאתה עושה ככה עם היד. אתה אומר, זה אני רוצה לעשות את זה. כן. מאוד יכול להיות שאתה לא בוחר שום פעולה אף פעם, גם זה האופציה. כמו שאתה לא בוחר שאדם זורם, אתה גם לא בוחר לעשות ככה, אתה גם לא בוחר אם להבין שאתה בוחר או לא בוחר. זה אופציה אחת. אופציה שנייה, שאתה בוחר הכל. אתה גם בוחר אם לעשות ככה או לא, אתה גם בוחר אם להבין או לא, אתה גם בוחר אם אדם יזרום או לא. אתה גם בוחר לגרום לעצמך לחשוב שאתה לא בוחר אם אדם, שאדם יזרום. אופציה שלישית, שיש דברים שאתה בוחר, דברים שאתה לא בוחר. אבל אז השאלה תשאל, מי מחליט מה אני בוחר ומה אני לא בוחר? אם זה אני, אז אני בוחר הכל. אם זה לא אני, אז אני לא בוחר שום דבר. תמדת את הלמינציה הזאת? אני מבין. הוא פשוט מרגיש לי פילוסופיה, אבל לא קשור אליי. אוקיי, אז בוא ניקח רצון רגיל, לא? אני רוצה להבין למה אני רוצה... למה אני רוצה ללמוד. דרך אגב, אני הסתכלתי על הלימודים ועל כל הפעמים בחיים שהיה לי קול. חלק מהפעמים שהיו לי חרדות. אני ניסיתי לראות מכנה משותף וראיתי שזה מאוד דומה. שהרבה מהם נובעים מערך. קודם כל מה שאמרתי לך עד עכשיו זה סוג של overview לכיוון. עכשיו, אם אתה רוצה לעזור לעצמך, תתחיל לדייק. אל תגיד, אני רוצה לראות למה יש לי רצון ללמוד. סליחה, איך אתה אמרת? אני זוכר בדיוק מה אמרת. מה אמרת? אני רוצה להבין למה אני רוצה ללמוד. יפה, ומה אני אמרתי, איך אני ניסחתי? אני רוצה לדעת למה יש לי רצון ללמוד. כן, זה שניים שונים. נכון. אה? נכון. להבין אני זה... אני אינסטינקטיבית אמרתי את הבטא נכון. לא, לא לא להבין. אז? אני רוצה או יש לי רצון? אתה הפרט את מה אתה רוצה? אני רוצה ללמוד. באמת? לא, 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 לא בגלל זה, לא בגלל זה. מה אתה רוצה? אני רוצה ללמוד. באמת אתה רוצה ללמוד? לא, אני רוצה גם לא ללמוד. אז תגיד, אני רוצה ללמוד, זה לא אמת, כי אתה רוצה ללמוד. אתה אמרתי לי, למה אני גם רוצה ללמוד? יפה, אבל לא אמרת את זה. חשבתי שאתה מבין. אני מבין הכל. בשבילך תעשה טובה,
תדייק, תדייק, תדייק בשביל זה. להגיד אני רוצה ללמוד זה לא אמת. נכון. אוקיי. אם אתה אומר למה יש לי רצון ללמוד, או למה יש לי גם רצון ללמוד וגם רצון ללמוד, זה יותר כאילו אני פה, יש לי רצון ללמוד, יש לי רצון לא ללמוד. אני אנסח את השאלה שלי שוב. אתה צריך בראש לזכור שכשאתה רוצה משהו, אתה גם רוצה את ההפך שלו ברמה כלשהי. או אין דבר שאתה רוצה אותו, שאתה לא רוצה את ההפך שלו בכלל. אין דבר כזה. אין דבר בעולם כולו שאתה רוצה אותו, ושאת ההפך שלו אתה לא רוצה בשום פנים באופן. אני גם מתחבר. מה למדתי בפשיטות? כל רצון שיש לך, אתה תראה שהרצון ההופכי שלו, אתה לא מתנגד לו ב-100%, כי אתה רוצה לחיות, כן. אתה רוצה למות? לא. שום פנים באופן בעולם לא רוצה למות? לא. זאת אומרת שכל רצון שיש לך, יש לך גם הזדהות קצת לפחות עם הרצון ההופכי שלו. לכן זה תמיד יהיה מדויק לומר למה אני רוצה גם משהו. כאילו אין רצון שאתה יכול להגיד אני רוצה רק את המשהו הזה. אתה הבנת? מה אתה מבין? שכל רצון שקיים הוא לא, הוא לא מוחלט, אלא אתה תמיד רוצה גם את ההפכי שלו במידה מסוימת. אתה מצליח אבל לראות את זה? לא. יש רצון, אוקיי, מה ההפך של מה שאמרתי? שכל רצון שאתה רוצה, אתה רוצה אותו באופן מוחלט, נגיד, או חלקים. שיש רצונות שאתה רוצה. יש לך רצון שאתה חושב שאתה רוצה רק אותו? כן. מה? אני רוצה שלא יקרתו לי את הרגל. אוקיי, אתה מסוגל דמי שקורטים לך את הרגל? כן. איך יכול להיות? אם אתה לא רוצה משום פני אופן, איך אתה יכול לחשוב על כזה דבר? חושב על משהו שאני לא רוצה. אני חושב על משהו שאני לא רוצה. אז אני אומר לך שאם אתה באמת לא תרצה, אתה גם לא תוכל לחשוב על האופציה. למה? כי כשבאמת לא רוצים, אז גם האופציה שזה יקרה לא קיימת. אני לא רוצה שאנסו אותי עכשיו עשר הבדואים. אז אני אומר לך, שאם לא רוצים משהו ב-100%, אי אפשר לדמיין אותו. פעם שני, הבנתי מה אתה לא מבין. אתה אומר מה, לא יכול להיות שאני לא רוצה משהו ועדיין אני חושב עליו? טוב, אני אומר לך שבאופן מוחלט אתה תראה, שאתה בסוף תגלה את זה. אוקיי, בוא נמשיך עם מה ללמוד. אוקיי. ותתחיל את השאלה מההתחלה. טוב. אז אני מנסה להבין למה העניין של הלימודים הוא כל כך מהותי אצלי. למה... למה זה מנהל אותי בצורה כזאת? מי מנהל אותך? אמרת למה זה מנהל אותי? מי זה הזה הזה? זה מה שאני רוצה להבין. מי זה הזה הזה? אמרת למה זה מנהל אותי? מי מנהל אותך? למה הרצון שלי מנהל אותי? למה הרצון שלך מנהל אותך? אז מי מנהל אותך? או מי אתה רוצה שאני אראה אותך? אני רוצה שהרצון שלי לא יהיה כזה נוקשה וזורם יותר. מי מנהל את הבקשה הזאת עכשיו? אני מנהל את הבקשה. כן? כן, אבל אתה רצון אחר. אתה אני רוצה. אז לא הבנתי, הבנת? כאילו אתה הבנת? אתה אומר למה הרצון שלי מנהל אותי? אני רוצה שהרצון שלי לא ינהל אותי. ומי מנהל את זה שהרצון? מי מנהל את זה שאתה רוצה שהרצון שלך מנהל אותך? גם הרצון שלך. אז בוא נתחיל מההתחלה. מה מפריע לך? למה הוא מנהל אותך? למה הרצון הספציפי מנהל אותך? מפריע לי באופן כללי. כי אתה שאלת שאלה כללית, למה הרצון שלי מנהל אותי? אוקיי, אז אני אומר. אתה מקן את השאלה. אוקיי, אז אני אתחיל מהכללי. ואני ארד לספציפי. אז הכללי זה למה יש דברים שגורמים לי ללחצים וכל מה שנלווה לזה, זה הכללי. וזה יורד לדבר קטן יותר, כמו למה אני מרגיש משועבד ללימודים, למה יש לי רצון שרוצה ללמוד ורצון שרוצה לא ללמוד ואני נקרע בין שניהם. לא הבנתי, למה יש לך שניים ילדים, למה יש לך אחד מהם? לא, אתה חייב לדרך לדעת פה את השאלה, אתה חייב לשאול את השאלה הנכונה. או שזה כמה שאלות שונות.
אוקיי. למה יש לך רצון באופן כללי? למה הרצון שלך גורם לך להרגיש רע? למה יש לך שם רצון מנוגדים? למה אתה נקרע ביניהם? מה השאלה? השאלה היא... מעניין מתי תשאל יום אחד את השאלה היותר הנכונה. מה השאלה? השאלה היא איך אני נפטר מהתחושה שיש לי לגבי הלימודים? וזהו, זאת השאלה. איך אני נפטר מה... ואיזה תחושה? תחושת לחץ וחוסר רצון להיות שם, ובכל זאת... עוד פעם אתה מתחיל להביא לי תחושות שונות. נכון, נכון. מה אני צריך להתמקד? אוקיי, מה השאלה עוד פעם? מה אתה רוצה? אמרת לי משהו עם הלימודים. תראה, אני אגיד לך מה אני עשיתי בזמנו. אני אמרתי, אני ראיתי שאני מסתבך עם כל השאלות האלה. לא הייתי כמוך שמולבל, אבל... לא משנה, בכל מקרה, שמתי עם עצמי עוד ועוד ועוד ועוד, אמרתי, אני קודם כל רוצה, מאיפה בכלל בא הרצון? בוא נבין בכלל איך הוא הגיע לפה. מה, מי החליט שאני ארצה ללמוד? לא אכפת לי למה יש רצון אחר, לא אכפת לי למה אני סובל, לא אכפת לי איך אני מתמודד, אני קודם כל רוצה להבין למה אני בכלל רוצה את זה. למה רצת להבין למה אתה רוצה? תראה, ראיתי שזה מכניס אותי להרבה קונפליקטים. קודם כל, אם יש לי רצון, אני משועבד למשהו, זה אופציה ללחצים, אופציה לבעיות, אופציה לרצונות מנוגדים, אופציה לקונפליקטים, אופציה... כל הסיפורים האלה. נכון. אז בתור התחלה, גם אני נלחמתי כמוך, רגע, איך אני מאזן בין שני הרצונות? איך אני גם רוצה וגם לא נלחץ? איך אני... אמרתי, רגע, רגע, אני כל כך רוצה להבין בכלל את המנגנון. יש בי רצון? איך הוא הגיע לפה? איך הוא הגיע לפה? מי... קודם כל, לפני שאני מתחיל עכשיו לבדוק, איך מאכילים אותו, מי נותן לו מזכורת, איך אני... קודם כל, מי, איך הוא הגיע אליי? איך אני, שלא עשיתי שום חטא, שום פשע, בא לי רצון, אמר לי, לך תשיג את המטרה הזאת. מאיפה הוא בא? אני מסכים, אוקיי, הבנתי. ואז הייתי טיפש ושאלתי את מה שאמרתי עכשיו. אז נהיית יותר חכם, אמרתי, רגע. זה לא למה אני רוצה את הרצון הזה. אבל מיכל, יש לי רצונות. למה אני רוצה משהו? כן, למה אני רוצה משהו? למה אני לא יכול פשוט סתם לא לרצות כלום? אחרי ששאלתי את השאלה הזאת, אמרתי, רגע, מה זה למה אני רוצה? למה אני בכלל קיים, כאילו? ואז שאלתי את עצמי, רגע, מה זה אומר בכלל שאני קיים? ואז אמרתי לעצמי, מה זה אומר בכלל קיום? ואז אמרתי, קיום זה הבדל בין יש לאין. מה זה הבדל בין יש לאין? ואז נגמר המשחק. אני מסביר לך רק את המסלול. כמו שאתה מסביר לי אותו, זה מוריד לי את כל המוטיבציה. אה? כמו שאתה מסביר לי את המסלול. אבל אני מסביר לך נוסחה, עובדת ב-100%. כן, אבל זה מוריד לי את המוטיבציה. טוב, בסדר, בוא נשחיל, בוא נתחיל. אתה מראה לי... לא, אני לא להראות לך מדי פעם את זה. אוקיי, בסדר. בסדר. אני רוצה לחשוב שאחרי שסיימנו פה, כאילו את השלב א', זהו, הגיע המשיח. זהו. אני כוח להמשיך לעבוד. אוקיי. אני לא רוצה להתאמץ. טוב, אוקיי. מה אתה רוצה? אתה רוצה מה, להיפטר מהקונפליקט בין הרצונות? אתה רוצה שהרצון ילחיץ אותך? מה אתה רוצה? הייתי רוצה שהרצון הזה לא ילחיץ אותי, בכלל. שעבורי להיות בלימודים, לפרוש, לא לפרוש, זה יהיה... יש רק שתי אופציות, או שלא תרצה אותו, או שתהיה בטוח שהוא מתמלא. אז אני רוצה להבין אותו קודם, אני רוצה להבין למה הוא רוצה להיות בלימודים. אתה רוצה לדעת למה... למה הוא רוצה בלפני בלימודים? אני לא יודע. אוקיי, כי אם לא תהיה בלימודים אז... בוא נגיד... אין יותר לימודים. בסדר? איזה בעיות נוצרו?
נוצר לי בעיה. באמת? אז יאללה, תפסיק ללמוד. זה... לא, למה לא? מה, אתה משקר אותי את עצמך? אתה מתכוון לומר, אני לא רוצה להגיד איזה בעיה נוצרה לי. אני מזהה איזה בעיה נוצרה לי. אבל אתה מזהה שנוצרת בעיה. כרגע לא. אבל שנגיד לפני שבועיים... יש לי שאלה, אתה בטוח שתיווצר בעיה? כן. בוא נלך ככה, האם אתה בטוח שתיווצר בעיה? כן. למה, אולי אתה רגיל לרצות ללמוד? אני חושב שאני... יש איזה משהו שהלימודים מקנים לי, נותנים לי איזה משהו. מה שבעצם מייצג אצלך הרצון ללימודים זה בעצם רצון שאתה חווה שאתה סובל למענו ואתה גם לא מבין אותו. כן. הוא לא משלם במזומן. במזומן אתה רק צריך לשלם בשבילו. נכון. הוא עוטף אותי באיזה משהו. זה כאילו בוא תקנה מניה שבעוד 50 שנה אולי תרוויח הרבה כסף. לא, לא, לא. מה שאני מתחיל להבין זה שהוא שומר אליי בזמן הנוכחי. הוא נותן לי משהו בזמן הנוכחי. מה הוא נותן לך? המילה היחידה שעולה לי, לא יודע אם היחידה, אבל אחת המילים שעולות לי זה אסוציאטיבי, זה ביטחון. רצית להגיד לך טוב. עולה לי ביטחון, עולה לי... תכלית. לא. לא? ביטחון, עולה לי מזכרת, עולה לי שייכות. עולה לי זה מה שאני בוא זה מה שאני אגיד. אוקיי, אז אתה כן אמרת מה מלחיץ אותך. זאת אומרת שאלת לך למה אתה עושה ככה, אמרת לי כדי שתבין יותר טוב, וזה לא היה האמת. כי למה עשית ככה? כי אתה רצית שמשהו מסוים, ורצית שאני אבין, כי חשבת שזה מגדיל את הסיכוי, ואז עשית ככה. זאת אומרת שבכלל הרצון ללימודים לא מנהל אותך בכלל, זה מישהו אחר מנהל אותך. אתה רוצה ביטחון, ואמרנו שייכות. ביטחון, מסגרת ושייכות. ואתה חושב שאם תלמד זה יביא לך אותם יותר, ולכן אתה לומד, כאילו הם הצטרפו ביחד, אמרו לך תקשיב, אתה צריך אחד ללמוד. כאילו כמו שלושה מנכלים כאלה, שלוש מחלקות, עשו ישיבה, טוב, מה אנחנו צריכים? אוקיי, הוא שהלך ללמוד. ושמו לך פקיד שאומר לך, לך תלמוד. אתה אומר, למה אני צריך ללמוד? מה זאת אומרת, המנהלים שלי אמרו לי שאתה צריך ללמוד, למה צריך ללמוד? בשביל ביטחון, בשביל שייכות ומסגרת. אתה מצליח לראות את זה? קצת, כן. כן. אז בעצם אני לומד בשביל הדברים האלה, אבל איך באמת זה... לא, השאלה קודם כל, האם אתה מסוגל לראות, להבין ולחוות, שהמילה אני רוצה ללמוד תימחק לך מהלקסיקון. תימחק לך, אני רוצה ביטחון, שייכות ומסגרת, ואני חושב שהפעולה של הלימודים יכולה להביא לי את זה, אבל ללמוד? מי רוצה ללמוד בכלל? בשביל מה? וזה מה שאני חווה עכשיו, אבל אני חווה עכשיו שאני לא רוצה ללמוד. אני אגיד לך באיזה שלב אני, שאני לומד. לא, אתה חושב שאתה לא רוצה ללמוד בגלל שיש לך רצון גם לחופש וכאלה. לא, לא, אני מבין שאני עושה את הפעולה עצמה. אני לא רוצה אותה, אבל אני מבין שאני עושה בשביל משהו אחר. אבל אני פשוט לא רואה ללמוד. אוקיי, אוקיי, אז הנה, תתחיל לראות אותם. זהו, זה מה שאני אומר, שכאילו, אני מבין שאני חוצב בסלע, אני לא רוצה לחצוב, אני לא רוצה להחליט בלחצוב, אבל אני מבין שמישהו אמר לי, כאילו, תשיג איזה משהו. אתה מגיע לאנשהו. אוקיי, השאלה היא עד כמה אתה מסוגל להחליף את אני רוצה ללמוד באלה. אם אני אראה אותם, אז אני יכול להגיד, עכשיו אני מבין ש... אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. אם לא תלמד... אוקיי, אם אני לא אלמד... אז תיפגם לך תחושת הביטחון, תחושת המסגרת ותחושת השייכות. עומד? כן. מה עוד? בוא נחשוב. עכשיו אם אתה תגיד עוד משהו,
תראה, אם היית צריך לדרג את שלושתם, ביטחון, שייכות, מסגרת, אם היית צריך לדרג את שלושתם... ביטחון. האם אתה חושב ששייכות ומסגרת זה תולדה של ביטחון? אולי ביטחון זה בכלל קשור לשייכות? אתה מבין מתכוון, האם אתה יכול ליצור פירמידה, כאילו לסדר אותה? שייכות ומסגרת, כן. שייכות ומסגרת זה בא ביחד עם, עם חברה סטטוס, אוקיי? חברה, סטטוס, שייכות, מסגרת, אוקיי? תן לכולם מילה אחת. מעמד זה כבר מתחיל להתחבר לביטחון עוד פעם. לא. למה חושב שיהיה לך מעמד? יש, אני רוצה להיות שייך. יש, אני רוצה שיהיה לי מעמד. המעמד הוא גם מתחיל להיות מחובר. טוב, אני אומר לך שמעמד גם מתחיל להתחבר לביטחון. כי אם יהיה לי מעמד יותר גבוה, אני גם מרגיש יותר בטוח ש... בתת מודע זה מחובר. אוקיי, איך אתה נותן, איזה מילה אחת אתה נותן לכולם? אולי חברה. אולי חברה. הרצון לחברה? יכול להיות. הרצון להרגיש שייך? הרצון להרגיש... נראה לי שחברה זה מסמל את הכל. אוקיי, ומה השני? אפילו להיות חלק מהעולם הזה, מהחברה. ומה השני, או שזה הראשון? ביטחון. ביטחון. אוקיי, אז מה הגענו למסקנה? שלא מנהל אותך. שני רצונות ספציפיים. מה הם? חברה וביטחון. אוקיי. אפשר לרוץ עם זה לבחירות. מה יש במצע שלך קודם, ביטחון או חברה? אוקיי, עכשיו בוא נמשיך. אני אומר לך, שימן לך יותר שכל, יכול להיות אחרי שאתה שם את התואר אולי לך יותר שכל, אתה תראה שחברה וביטחון זה אותו אחד. אני כבר עכשיו מתחיל לראות קצת דמיון. אתה רוצה חברה בשביל הביטחון, וביטחון בשביל החברה. נראה שאני רוצה ביטחון בשביל החברה, לזה אני... יותר מתחבר. כאילו אם לי ביטחון כלכלי ואיזשהו, אתה יודע, ביטחון, אז ייתן לי את החופש להיות יותר חברתי למשל, או זה ייתן לי גם את המעמד של ה... אתה מבין מה אני אומר? כאילו, כשאני חושב על עצמי... אני מבין מה אתה אומר, שאני מתן מבין מה אתה אומר. אני מבין מה אני אומר. לא, כי תמיד שמישהו לא מבין את עצמו, שואלתי אם אני מבין מה הוא אומר. תמיד זה, תמיד יש את השאלה, אתה מבין מה אני אומר? למה, אמרת משהו לא ברור? כשאתה אומר משהו ואתה חווה שזה לא ברור, אז אתה שואל אותי אם אני מבין מה אתה אומר. נכון. כי אתה חווית שמה שאמרת לא ברור. חווית שלא ברור. חוויתי ש... כי לא ברור לך מה אמרת בדיוק. נכון. אמרתי. אז אני יכול לראות באופן חלקי שביטחון... היום למדת? כן. היום לא, אתמול. אתמול. קמת בבוקר באיזה שעה נגיד? 10. הלכת ללימודים? באיזה שעה? 10 עד 2 בלילה. מ-10 בבוקר עד 2 בלילה למדת? כן. מ-10 בבוקר עד 2 בלילה? חיובי. עכשיו, אחרי שציין את התואר, אם תמשיך למסלול של השני ושל הדוקטורט... אין סיכוי. רגע, עוד לא שמתי את השאלה. אוקיי. אם תמשיך תואר שני ודוקטורט, האם אתה חושב שבסוף תדע לא. למה אתה רוצה משהו? לא. אז מה עשינו פה? זה לא שאני נעשה. בסדר, בסדר. אני בא להגיד כאילו, אחרי כל הלימודים, כל הזה, אתה בסוף לא יודע מה אתה רוצה. מסכים, מסכים. אם הייתי רואה שזה... למה אתה רוצה מוסר עוצר? אם הייתי רואה שזה מחדש לי את הראש בעניין הזה, אז הייתי נשאר, אתה יודע, כן. לא, אני אומר, אתה מקדיש כל כך הרבה זמן, מ-10 בבוקר עד 2 בלילה, אתה בטוח. כן. הייתה לי עבודה בתכנות, ישבתי איזה... ישבתי כל היום. זה כבר 4-5 ימים, כל היום. 14 שעות ביום. כן. אני מבחבש, אני לא מפוקס כל הזמן, אבל אני כל הזמן... טוב, האם אבל אתה מצליח לראות מי יושיב אותך? אתה כאילו מצליח לחפוא? אז זהו, זה מה שתסכם. אתה מצליח לחפוא, אני יושב פה בכיסא, פה המחשב, ואני עושה ככה. כן. אני חושב, רגע, ככה או ככה, למה? של ביטחון ושייכות. לא. לא, וזה מה שתסכם אותי השבוע, שהתעצפנתי ואמרתי, למה, למה? מי אומר לי, די, תשחרר אותי, לא רוצה לשבת פה, די. מה אתה רוצה עם החיים שלי? זה מה שחוויתי, בגלל זה, ודע לך שזה שימח אותי. זה שימח אותי, שסוף סוף אני רואה ש... זה בכלל לא אני, כאילו, אני רואה ש...
כל הזמן חשבתי, כעסתי על עצמי, מה אני יושב פה, מה אני עושה? עכשיו פתאום אמרתי, רגע, מה אתה רוצה ממני? הרצון שלי. אבל עכשיו אתה יודע מה הוא רוצה, הוא רוצה לשמור עליך, להגן עליך. אבל זה העניין שלי. הוא רוצה שיהיה לך ביטחון ושייכות. אני רואה את זה טיפונת, אני לא לגמרי. הוא רוצה שיהיה לך אבל ביטחון ושייכות. תדע לך שאתה כפוי טובה. כי הוא לא יבדק. תראה, הרצון שלך רואה שאתה רוצה ביטחון ושייכות, ואז הוא אומר רק שלא תהיה בלי ביטחון ושייכות. תרצה ללמוד. זאת אומרת, הרצון שלך שאומר לך תרצה ללמוד זה כדי שלא תרגיש רע. כי אם אתה לא תלמד, זה יכול לצפוק לך את הרצון של הביטחון ושייכות. זאת אמת. אתה למדת את המניפולציה שהייתה פה? כן. מה הבנת? זה בעצם כאילו, תיזהר עם מה שאתה מבקש. זה מאותו מקום. אתה בעצם, נגיד, אתה בא לך ג'יני, אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להיות מיליונר. כן? סבבה, פתאום מתחיל להביא אותך בעבודות, ולך לשם, שלחת לשם, אתה אומר לו, מה אתה רוצה? לא רוצה לעשות את זה. אתה רוצה להיות מיליונר, תמשיך. לא, אבל זה יותר קרוב מזה. למה זה? אני אסביר לך. כי בא לך ג'יני, אומר לך, תקשיב, אתה יודע מה אתה רוצה? הוא אומר, לא, מה אני רוצה? נגלה לך מה אתה רוצה. אתה רוצה להיות מיליונר. מה, באמת? אתה רוצה להיות מיליונר? מה זה ייתן לי? אומר, מה זה ייתן לך? תקשיב, תדמיין שאתה רוצה להיות מיליונר, אוקיי. תדמיין שאתה מיליונר, נכון שטוב לך? יפה, עכשיו לך תתחיל להתאמץ לרוץ. אבל מלכתחילה, אתה מלכתחילה, לא רצית כלום בכלל. אתה מלכתחילה, לא רצית להיות מיליונר. כאילו, הוא שתל בתוכך את הרצון לביטחון, הוא שתל בתוכך את הרצון ל... שייכות, הכניס אותך עכשיו לבעיה שאתה לא הולך לצאת מנה, ואז הוא אומר לך, טוב, תקשיב, אני אשמור עליך, אל תדאג. בגלל שדפק אותך משם, עכשיו בוא אני אגן עליך, אני אזכור לך עורך דין. הוא כאילו תובע אותך ואומר, אני אממן לך את ההגנה וגם זה תשלם לי. אתה מבין את זה? יש ביהדות משפט שאומר שהשטן, הוא כאילו הולך לבן אדם, מחטיא אותו, ואחר כך הוא מצלם את זה בווידאו, ואחר כך הולך ומעיד נגדו. כאילו הולך, עושה לך את כל המהלך. הולך, מפתה, מתעד את הפשע, הולך, מעיד עליך שביצעת את הפשע, מביא את הראות שביצעת את הפשע, ואחר כך גם הולך ומעניש אותך על זה שביצעת את הפשע, שהוא מלכתחיל לעזב את כל הסיפור. אתה אמרת למה זה לא דומה לג'יני? כן. כדי שאני אומר לך, מה אתה רוצה? כן, טוב, כן. מה אני רוצה? תסביר את ההבדל. ההבדל הוא שהדוגמה שאני נתתי זה בעצם זה מה זה אתה נותן לרצון ראשוני והג'יני מעניש אותך בהתאם לרצון שלך, נותן לך דרך, נותן לך רצונות קטנים בהתאם לרצון שלך, ואתה אומר שמתחילה אפילו הרצון הראשון הוא בא ושתיל לך, כאילו כמו אתה לא רוצה את זה בכלל, אתה קם בבוקר, טוב, אתה חייב כסף, למה? לא יודע. טוב, מה עושים? לך, יש לי פה משימה בשבילך לבצע. כן. אבל מי החליט בכלל? ואז הוא אומר לך, לא, בוא תעבוד אצלי כדי שתוכל לשלם את החובות. רגע, אבל למי נחייב את הכסף? לך בכלל. מה אתה עושה לי טובה? אתה אומר לו, למה אתה מביא אותי כל כך לשומך? ואיך תשלם את החובות? אתה אומר לו, אבל מה זה חובות? אומר לך, מה אתה לא? אתה חייב כסף להוא, ואת מתבחר שהוא, זה בכלל להוא שאתה עובד אצלו. כן. הוא כאילו אומר לך, איך אתה כפוי טובה, איך אתה לא מודה לי כמה אני שומר עליך. הוא שומר עליך מעצמו. פחות טוב, יבוא יום שאתה, כי אם אתה תראה שבעומק הכל מתחיל מהרצון, ואתה תבין שרצון אחד הוא בכלל כדי למלא רצון אחר. כן. מעבר לזה אתה לא עושה כלום, חוץ מרצון שממלא רצון. כמו שאנשים אומרים, למה אני רוצה ככה וככה? בשביל שתהיה לי משמעות לחיים. אבל גם לרצות משמעות לחיים, גם זה רצון. כן. כדי שלא ישעמם לי. כי זה ישעמם לי. אבל גם לרצות שלא ישעמם לך, גם זה רצון. כל דבר זה רצון. הבנתי. אוקיי, עכשיו בוא נחזור חזרה ל-10 בבוקר אתמול. האם אתה מצליח לחוות, לראות בעין, בתחושה, את מה שגרם לך לעשות ככה על המקללת? תשים לב שכשאני אומר לך למה עשית ככה, זה מודעות לפעולות הכי בסיסיות, שאתה מתקתק, למה אני מקליד? למה? כי אני מקליד, כי אני רוצה לסיים את זה, כי אני רוצה זה, כי אני רוצה זה, כי אני רוצה זה, כי אני רוצה ביטחון.
זאת אומרת, שמי אומר לי להקליד עכשיו? ההוא של הביטחון. אתה רואה את זה בעין שלך, בפעולה, אתה רואה את זה דרך, אתה כאילו רואה את החיבור. לפני שבוע רק הצלחתי להפריד בכלל את עצמי מהרצון שמושיב אותי על המחשב. זה השלב. אבל אני לא רואה עדיין למה אני... לא, לפני כן, אני אומר, לא עכשיו, אני אומר, הדגש זה לא על הקטע של להפריד. הדגש זה על הקטע של לחבר את הפעולה הסופית לרצון הראשון. סוף מעשה, במחשבה תחילה, שתחבר ותחבר אותה, שתהיה מודע למה, שבסוף המעשה, כאילו במעשה הסופית, תהיה מודע למחשבה שתחיל את המעשה. ומה זה מתחיל? במה? מזה שכל פעולה הכי קטנה שאתה עושה, הכי קטנה, למה עשיתי את זה? למה עשיתי? למה עשיתי? הכי קטנה. ואז אתה פתאום תראה איך הרצונות, איך הם מנהלים אותך, ולכל רצונות יש קבוצת רצונות, יש רצון שמנהל אותם, יש רצון שמנהל אותם. אתה מבין? מה אתה מבין? שאם אני אבדוק את הרצונות שלי ואחקור את הרצונות שלי, אז אני אגלה לאט לאט את ה... אני אגלה לאט איך כל המנגנון הזה עובד, ואני אראה... כל מיני דברים כמו איך רצון מפעיל רצון ואיך כל מיני רצונות קטנים הם בעצם נובעים מרצון אחד כזה וכל מיני דברים כאלה. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה מקליד על המקלדת אתה כאילו מבין, אתה מודע. אתה מודע למה שאתה עושה, אני כרגע מקליד, אבל אתה גם מודע ללמה, למה, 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 למה עד אין הבדל בין שלהם. כאילו כל זה בשנייה אחת עד ההקלדה. כשמה שחשוב זה שתהיה מודע לקצוות, מה שבאים זה פחות משנה. הבנתי. כאילו אתה לא צריך תמיד להיות מודע לכל המהלך. אתה צריך כאילו להיות מודע כזה בתת הכרה לרצף. ואיך עושים את זה? זה שפעם אחת אתה נכנס פנימה, ברצון הכי קטן. אוקיי. עכשיו בוא נחזור עוד פעם אתמול. אתמול עכשיו...